אבא, תראה איך לואי כבר עשתה משהו. כן, כן, אני רוצה עוגיה, תראו. או, סבא כבר מתחיל לבשל גם אני. גם אני. אז אני יודעת ממה אני מתחילה. קודם כל, אני צריכה לקחת בזק שלי מושלם, הצורה מגניבה. עכשיו הגיע הזמן לקבל את הצורות. אני יכולה לעשות צורה שכלואי מתוקה רוצה. עכשיו אני שמה הכל על התבנית. יפה, הגיע הזמן לאפות. בבקשה לשים לב על הטמפרטורה ועל הזמן. אף אחד לא אוהב את העוגיות שחורות. הנה אצלי הכל מוכן, עוגיות בשבילכם. ומה אתם עשיתם? אני שמתי את הבצק שלי ולכל החלקים. אז אני רוצה לעשות עוגיות עם סקיטלס. סבא, מה אתה רוצה? אוקיי, אני עכשיו עושה את הממתקים ואני שמה ממתקים על הבצק ואז אני מקבלת את הצבע המגניב. עכשיו אני יכולה להרבף הכל ולגלגל. איפה עוד? גלגל שלי, זה אמור להיות קשה. עכשיו אני יכולה לקבל תבנית או צורה עגולה. וואי, זה כל כך יפה. יפה, אני לא צריכה את זה, ועכשיו הגיע הזמן להוסיף ממתקים. אני שמה הכל לתוך התנור. מחכים. ומה שאני קיבלתי? אני מקווה שאפשר לתקן את המצב. וואי, אני מתחילה לעשות את הבייס שלי. אני שמה כמה פריצים לכאן וכמה פריצים לכאן. קרם תמיד עובד נהדר, עוד קצת. ואני יודעת מה חוסר לי כאן, מרשמלו. זה אמור להיות קישוט יפה. עכשיו הגיע הזמן להוסיף שלג. וגם הגיע הזמן בשביל העוגיות. אני גם הבאתי משהו. אני יכול לצייר משהו. ועכשיו אני יכול לעשות משהו מגניב וזה גם יעבוד בעבודה שלי. אני יכול לעשות עגול באמת מדויק. עכשיו הגיע הזמן לאפות. נהדר. בואי, אני לא צריך לאכול את זה. עכשיו הגיע הזמן לעשות משהו מבריק. הנה עד כמה פריטים, יפה. אני שופך הכל בעזרת סירופ שוקולד. איזה יופי, איזה צבע. עכשיו אני צריך לבדוק משהו. בבקשה, הכל יהיה בסדר. תיזהרו עדיין. אני יכול לעבוד עם הממתקים הכי טוקסיים. והנה הממתקים שלי. יפה, זה מה שאני צריך. וואי, אני אוהב חמוצים. אני מקווה שכלואי גם אוהבת את זה. הנה, אני עשיתי הכל. תראו איזה יופי אנחנו קיבלנו. סבא, זה נהדר. הגיע הזמן לטעום. וואו, זה כל כך יפה. אני רוצה לטעום הכל. קודם כל, אני מתחילה מזה. אני אוהבת מרמלדה. אתם אוהבים? גבו שלי ממרמלדה. וואי, זה כל כך חמוץ וקוקטייל כמו תוק. יפה. מה זה כאן? מה אתם רוצים לרעיל אותי? מה זה? סיוד. אני לא רוצה לאכול את זה. אי אפשר לאכול את זה. יהיה משהו טעים היום? שלום, אני יכולה לטעום אותך? יפה. זה כל כך טעים. הבית הזה גם אפשר לאכול? יפה. פשוט טעים להפליא. וואי, הבית הזה מנצח. יפה, אני קיבלתי ניצחון. אני ידעתי שאני הכי טובה. חבר'ה, בבקשה להוסיף לב על המתוקה שלנו. אני רוצה פסטה. אני כבר רוצה להתחיל. סבא כבר לקח הכל בשביל הבישול והאחות מוכנה. אני צריכה לשים את הפסטה לתוך הכוס. ועכשיו אני מוסיפה קצת מים וגם גבינה. מגניב. לא קורה הרבה גבינה. אז גם אני רוצה להוסיף עוד מלמעלה. יפה. עכשיו אני יכולה לעשות פצצה מטריות וגבינה. עכשיו אני אסתכל ואחכה. יפה, זה מוכן. וואי, זה מריח כל כך טוב. אצלי הכל מוכן. סבא, בבקשה תבשל משלך. וואי, זה קל מאוד. נו, יש לי רעיון מבריק כמו תמיד. עכשיו אני שם את סקיטלס
ואחרי זה אני צריך לשים לתוך את הצינור. ואני יכול לקרר לכל מה שאנחנו קיבלנו. ככה אני אקבל ספגטי בטעם של סקיטלס. שם את הממתקים חמוצים באמצע וזהו. יפה, הכל מוכן, הגיע הזמן לבשל. המתוקה שלנו תהיה רעבה אחרי הניסויים שלכם. עכשיו אני הולכת לבשל את הפסטה הכי טובה בשביל המתוקה שלנו. נהדר. עכשיו, בשביל הכרוף אנחנו קיבלנו את הצבע מסוים. עכשיו אני שמה ספגטי לתוך המים שאנחנו קיבלנו ושמים הכל לתוך הצלחת. יפה, הגיע הזמן לקשט בעזרת הירקות, לימון וקצת גבינה. נהדר, הגיע הזמן לטעום. וואו, יש כאן כל כך הרבה ממתקים טעימים, אני רוצה להתחיל מפסטה הזו. יפה! מה זה? זה כל כך טעים! ויש כאן מילוי נהדר! מה זה כאן? זה לימונה? אבל אולי צריך לשים מיץ על הפסטה שלי? וואו, זה כל כך יפה! אני צריכה לדום. זה בטעם של כרוף, איך! זה מגיל. ומה זה כאן? זה יצא דופן? איך, זה מגעיל. לא, אני בוחרת את האטריות עם גבינה. מיה, את ניצחת. יפה, מה זה טוב. סבא, מה אתה עושה? נו, מה הבאת? אני רוצה קוקטייל הפעם. יפה, אני יודעת איך אנחנו יכולים לעשות את זה. אני יודע איך לעשות את זה ואתן לו. הנה משקאות, זה בשבילי, זה כימיה וזה עניין שלי. עכשיו אני מוסיף את השמן וגם אספירין, צריך לעשות הכל בזהירות. הנה הגיע הזמן של כדור אספירין. אני מרגיש שאני עושה משהו מגניב. יפה, הנה קסם אמיתי, קוקטייל מוכן. הנה. אז עכשיו אני רוצה לטבול את הכוס שלי לתוך הסירופ ואחרי זה זילוף. עכשיו אני מוסיפה סירופ תותים וקרח. כל כך קר. עכשיו אני שופכת פנטה. מגניב. עוד ממתקים חמוצים. וגם ג'ל חמוץ. הוא כל כך חמוץ. עכשיו אני הולכת לקשט הכל בעזרת הממתקים. וזה מוכן. תודה רבה סבא. עכשיו אני אראה לכם מה זה קוקטייל. עכשיו אני צריכה לקבל את מיץ ירקות. אני שמה אותו לתוך התבנית מסוימת והגיע הזמן לקרר. מחכים. נהדר, הגיע הזמן לקחת את זה ממקרר. עכשיו אני צריכה לקחת את ה... רוזמרי, ואז אני צריכה לקבל ריח משלו. הגיע הזמן להוסיף את הכדור שלנו ושמים את סודה. עכשיו אני הולכת לקשט את זה בעזרת הירקות. וואי, אני באמת עשיתי משהו נהדר. חלואי, הכל בשבילך. איזה יופי. וואי, זה נראה מפחיד. אני מקווה שהכל יהיה בסדר. הצליח לקוקטייל הזה, איזה סיוט. איך אפשר לטעום את זה? מה זה כאן? וואי, אני לא מבינה. עשבים? ממתקים. לא, אלה לא ממתקים. והקוקטייל? טעים? לא כל כך. נו, בסדר. מה זה כאן? וואי, זה כל כך בהיר. אני רוצה לטעום אותו. וואי, זה משהו נהדר. ויש כאן ממתקים ולא סלק. וואי, הנה מי המנצחת עם הקוקטייל שלה. באמת? יפה, אני שוב ניצחתי. טוב, מה החלוי שלנו רוצה הפעם? בבקשה להראות. אני רוצה סלט.
אני חושבת שכולם יכולים לעשות את זה. הגיע הזמן להתחיל. או, יש לי רעיון אחד מבריק. עכשיו אני יכול לעשות את הסלט מעצמי. הנה, אני שם גרעין אחד. או, הנה זה. ושופך מים. יפה, הגיע הזמן פשוט קצת לחכות. וואו, זה כל כך מהר, מגניב, ראיתם את זה? אני עושה את זה מהר. הנה, אני החקלאי הכי טוב בעולם. עכשיו אני מקבל סלט. וואלה. ואני מוסיף את הלחם. אני רוצה לעשות יצירת מופת, תמונה מסלט. אז אני הולך להוסיף פסוליה. הנה, הגיע הזמן בשביל זה. ולכאן אני שם דינוזאור. מוכן? יש, עכשיו אני. אני צריכה לפתוח את הירקות בשביל סלט. עגבניות וגזר. וואי, אתם לא חושבים שאני יכולה לעשות את הסלט עם ירקות? גם אני רוצה לעשות משהו מגניב. עכשיו אני יכולה לעשות כלב. וואי, נו באמת, אני אהיה הכי טובה. עכשיו אני צריכה אבוקדו, פותחת אותו. אחרי זה אני מתחילה לעבוד עם המלפיפון, וזה יהיה מגניב. אני שמה את כל הירקות על הצלחת, מוסיפה את הרוטף ירוק, זה יהיה טעים מאוד. מגניב, עכשיו ירקות. וגם משהו סודי. הגיע הזמן לטעום. וואו, כל כך טעים כאן. מה זה, דינוזאור? כל כך חמוד? אבל אני לא יכולה לאכול את זה. או, את זה אני יכולה לאכול. או, זה לא משהו מסוים. או, מה זה כאן? וואו, אני רוצה משהו כזה, אולי שרשרת. או, אני לא יודעת. וואי, זה נראה מגניב, ירקות. או, יש כאן כל כך הרבה ירקות. אבוקדו הזה עם רוטף אמור להיות טעים? לא, זה לא טעים בכלל. אחותי מנצחת. יש, סוף סוף אני עשיתי את זה. אני ניצחתי, ניצחתי, ניצחתי. הנה, קופסו שלכם, אתם יכולים לקחת את זה. תודה רבה. הנה המשלוח שלי, בואו נבדוק מה יש לי. או, הכל ורוד, זה כל כך יפה, ויש לי סמרטוט יפה. אני יכולה לנקות עכשיו. וואי, יש כאן עכביש כל כך גדול. מה זה, מה אני יכולה לעשות איתו? או, מה זה? למה זה אליי? וואי, עכביש גדול, תשב כאן מפלצת. עכשיו אני יכול לקחת את כל הקורי עכביש. מה אני קיבלתי? או, כפפות, יפה. עכשיו אני יכולה לנקות את כל הבית שלי. אני לא צריכה קורי עכביש, יפה. יס! וואו, מה זה? קים, אני יודע שאני וואו. הנה, שצי החברות הזה כל כך טוב אליי, אבל אני צריכה להשתמש בו בשביל הבית שלי. אז אני יכולה לעשות גג משטיח, וגם בית משטיח. הצבע ורוד הזה כל כך טוב בשביל התלבושת שלי. והלף הזה אני שמה על הגג. כולם יודעים שקים יפה גרה כאן. וואי, וגם אני צריכה לעשות תספורת בשביל השטיח שלי. יפה, הבית שלי מוכן. מה קים עשה? או, באמת, יש כאן משהו ורוד שוב. או, בסדר. אני יכול לקחת פרינגלס כחול, ואז אני יכול לעשות את משהו מגניב. בשביל זה אני הייתי צריך את כל הפרינגלס שלי. וגם כאן אני שם את משהו כמו חריבו. גם אוריו אני שם על הגג. יפה. זה נראה מושלם. ואני גם שם את הדגל על הגג. נו, מה את עושה, מיה? אני פשוט צריכה בלונים. אני צריכה אותם כדי לקשט את הבית שלי. אני צריכה לנפח את כל הבלונים. ועוד אחד אחרון. זהו, אני עייפה. אבל אני רואה כוכביות בעיניים. מיה, איך את? אני בסדר. וואי, אני רוצה לקשט את הבית שלי. אני מתחילה לעשות עיצוב, ואני הולכת על החלק עליון. וואי, זה דומה לנקניקים.
זה כל כך מגניב, ואני שמה שמש על הגג. הביצים שלכם כל כך בהירים, מה אנחנו נעשה הלאה? בננות כל כך טעימות, אבל אני צריכה יותר. אני צריכה לעשות חור, ושמה לתוכו את הבננה שלי. נהדר! ועכשיו אני הולכת לשפוך את זה ולחכות. יפה! קיבלתי את העץ עם בננות! יפה, הנה הבננות שלי! וואי, לכאן אני צריכה לשים כיסא, ואני יכולה לנוח כאן. יפה, וגובה, נגד השמש, קוקטייל טעים, וזהו. או, בננות, נראה לי שאני יכול לקחת כמה מהם. אופס, נראה לי, שלום מיה. היא מצאה אותי, אני לא הייתי כאן. יפה, אני צריך ללכת, גם אני צריך לגדל את העץ. יפה, יש לי מכונית, אבל איפה אני יכול לגלגל את זה? נכון, אני יכול לעשות כביש אמיתי בשביל המכוניות, זה כל כך מגניב, אני שם את המכונית לכאן, והגיע הזמן להתחיל. יפה, זה כל כך מהיר, ואני אוהב את זה. שלום, כאימא, את רוצה לשחק בי? למה אני צריכה צעצועים? וואי, נו באמת, צעצועי ילדים, יש לי משהו מעניין. יש לי משהו בשבילי. אני צריכה עכשיו לעשות משהו מסוים. הנה כלי העבודה שלי. והנה, אני עשיתי משהו בשביל חצר. עכשיו אני יכולה לנוח כאן, ואני גם צריכה משהו בשביל דואר. אני צריכה לקבל את המכתבים מאנשים שאוהבים אותי. גם אני צריכה משהו כמו דואר. אני גם מקבלת את המכתבים מהחברים שלי. אני שמה פרח לכאן וזהו. וואו, יש לכם משהו מגניב. גם לי יש רעיון מגניב. תראו. עכשיו אני יכולה לשים אותו עליי. שלום לכולם, אני באתי כדי לשים דואר לתוך התיבת דואר של הנדר שלי. שלום, גבר בן, הנה גם המכתב הזה בשבילך, אני מקווה שזה טוב. וואי, כואב לי. נו באמת, אתה צריך לעשות תיבת דואר חדש. אוי, איזה יפיפייה. שלום לך, הנה מכתב, אופס, אני לא בכוונה. נראה לי שאת לוקחת את זה, גברת, הגברת שלי. תודה רבה, מיסטר. אני צריך לעזוב, נתראה בשבוע. וואי, מה זה כאן? זה לא עושה לי שמח. גם אני צריך לעשות עיצוב פנים. מה זה ריק כאן? אני צריך לשים משהו לכאן. ואני מתחיל מקירות. אני צריך לצבוע קירות. עכשיו אני יכול לצבוע הכל. וואי, אני אוהב את זה. טוב, מה אני יכול לעשות עליו? נכון, שטיח. יפה. אני יכול לשים פאזלים בחדר שלי. זה מבריק. וכאן אני יכול לשים הכל בשביל הצעצועים שלי. אני מגניב וגם אני משחק עם הצעצועים מגניבים. אני שם כאן ביטחון שלי, גבר כחול וחגי וגי. כמה תמונות שלי על הקירות. ולכאן אני צריך להיזהר. אני יכול לשים את זה לכאן. יפה, שולחן נהדר. וגם יש לי משהו שאפשר לשים על זה. הנה האוגר שלי, מותק שלי. חייתי. יפה, כיסא בשבילי ונראה לי הכל מוכן. מגניב. אבל עכשיו אני יכול לנוח נכון עם האוגר שלי. הוא תמיד עוזר לי לנצח. יש לי חדר שאני אוהב, חדר של החלום, וזה כל כך מגניב. וואי, גם אני רוצה לעשות עיצוב בפנים, אבל קודם כל אני צריכה לעשות מניקור. הצבע הוורוד הזה פשוט משהו נהדר. אבל למה הקירות האלה לבנות? לא, זה לא עובד ככה. אני צריכה לצבוע אותם. צבע הוורוד עובד נהדר איתם. עכשיו אני שמה את הלבבות בכל חדר. וואי, זה כל כך חמוד כמוני. נייס.
וואי, מה זה? יש כאן רצפה ריקה? לא, שטיח ורוד בבקשה, זה באמת סגנוני. יפה! וגם אני שלחת לכולם נשיקות. מה זה כאן? ג'ירפה ורודה ויש לו את הידיים באמת ארוכות. או, יש כאן תמונה שלי שאני עשיתי בעצמי, וגם אני שמה את השולחן הזה לכאן. אני צריכה לשים לאנשהו את כל הדברים שלי. יפה. לכאן אני שמה את השולחן שלי עם האיפור ומרה. יפה, צריך לחדש את האיפור. וואי, השיער שלי כל כך רך, והנה הבוסל שאני אוהבת. אוי, הנה, קיבלתי את החדר הכי נהדר בעולם, כי מה שכחתי? הנה המתוקה שלי, תכירו, היא חיה איתי, והנה המיטה בשבילה, היא כל כך חמודה. או, אני לא אוהבת את הקירות האלה, אני צריכה לתקן את המצב, יש לי רעיון נהדר. קודם כל אני צריכה לצבוע קירות, ואז הם יהיו בצבע צהוב. אני שמה את הצבע והולכת לצבוע את הקירות. אני יכולה לצייר שמש, הנה זה בשבילכם. יופי. ועכשיו אני צריכה לצבוע הכל. וואו, יש כאן צבע צהוב נהדר, אבל אני לא אוהבת את הרצפה שלנו, אני צריכה להוסיף משהו רך, למשל חול. אני אוהבת חול, הוא כל כך רך והוא כל כך חם. כל כך טוב. ועכשיו אני צריכה לשים פוסטרים על הקירות שלי. הנה פרח וגם ברווס. זה מבריק. והכל בשביל הכל. יפה, אני שמה את הכל הצעצועים לכאן, תשבו. וואי, זה נראה יפה. וגם אני צריכה כיסא קטן. או, אני יכולה לקחת את הגלגל הזה. וואי, אני אוהבת את המקום שלי. אני רוצה לשחק ולנגן באקוללה. יפה, עכשיו אני יכולה לעשות קונצרט. אולי לא עכשיו, אולי אחר כך. אני שמה את הפרחים, והנה, יש כאן תמונה של המותק שלי. רגע, איפה ריצ'י? ריצ'י, בוא אליי. הנה אתה, אתה כל כך חמוד. בוא נשחק, נו, נשיר קצת. יפה, אתה שר טוב. תכתוב בתגובות איזה בית אתה אהבת ביותר. יושנת? מה? הגיע הזמן לקום. למה היא יושנת? הגיע הזמן להתעורר, ג'יין. אמא, מה את צוחקת? נו, בבקשה. נו, עכשיו אני לעזור לך. אה, נכון, יש לי רעיון אחד מתוקה שלי. אם את לא רוצה לעשות את המקלחת, אז מקלחת באה אלייך. מה את עושה, אמא? נו, הנה מתוקה שלי, תתעוררי, מזל טוב. הנה, קחי בבקשה, אני רוצה לראות שאת שמחה. מעניין, מה אמא שלי נתנה לי כמתנה? באמת, איך לחייך? תודה רבה, מאם. אז הנה, יש כאן קאפקייק, אני יכולה לחשוב על מה שאני רוצה. מגניב, תודה רבה, אמא. או, תאכלי, תאכלי, מתוקה שלי. מיס פיבי, בוקר טוב, להתעורר. תראי, יש כאן יום טוב. וואי, יושנת כל כך חזק. שלום, שלום, תתעוררי בבקשה. שלום, שלום, כן, את כבר עשית הכל בשביל הבוקר נהדר. יש כאן פאצ'י שאני אוהבת מזהב. יפה, אני יכולה לשים את זה על העיניים שלי. או, את זוכרת. כן, נכון, יש לך יום הולדת. מזל טוב, מיס פיבי. בבקשה, זה בשביל החלום שלך. יש, בבקשה, עשיתי מי. עשיתי את זה כל הלילה. אוי, איך זה מגיל. אולי יהיה עוד משהו? איפה המתנות? יש כאן משהו מגניב, כמו... הנה, קחי את זה, בבקשה. מעניין, מה יש כאן? אתם יודעים מה אני רוצה, יש כאן אייפון חדש, יפה. עכשיו אני יכולה לפתוח את זה ולבדוק את המצלמה. או, אני צריכה לשתף בתמונות. הנה חיוך, ככה, נהדר. ואני מסלים מזה.
את יכולה ללכת. או, בבקשה, תתעוררי, נו, תצאי, אנחנו מאחרים. את צריכה לבית הספר. נו, באמת, היית צריכה לעשות הכל מהר יותר. נכון, נכון, אמא אמרה טוב, נו, באמת, אחותי. הנה, שוב. אז אני צריכה לבחור מה אני הולכת ללבוש. או, נראה לי שאני יכולה ללבוש את זה. אה, קדימה. יפה, תלבושת נהדרת. מה זה? אה, יש כאן קטם? או לא, יש כאן ג'ינס שאני אוהבת וזה נהרס. אה, יש לי רעיון אחד. אני יכולה להראות לכם להפחק אחד. ואני מצאתי את זה בטיק טוק. הנה, אני צריכה עכשיו לעשות הכל מגניב. הנה, אני שמה הכל על הג'ינס שלי. ועכשיו צריך להוסיף מים. אה, יפה. תראו, עכשיו זה קסם אמיתי. ועשיתי מג'ינס שלי משהו מגניב. אז, מה אני צריכה ללבוש היום? או, חבל שהמרה לא יכולה לדבר איתי, בטח שזה תעזור לי. אוי, אין לי בגדים בכלל, אין לי שמלאות. אני צריכה לחדש את הארון שלי, הכל ישן. אם אני צריכה עזרה. שלום מספיבי, מה קרה? או, הבנתי, אין מה ללבוש. עכשיו אנחנו נחליף הכל. אני הולכת לצרפת, ואז אני יכולה לקנות שם את כל הבגדים שהיא אוהבת. הנה, קי, תודה רבה, קים. זה מה שאני צריכה, אבל בבקשה, בפעם הבאה מהר יותר. או, הנה הגיע הזמן ללבוש משהו. יפה. אה, גם אני צריכה לקחת ציק. הנה, עכשיו אני נראית מושלם. אפשר ללכת לבית ספר. הנה בית ספר שאני אוהבת ואני לא הפרתי היום. שלום לכולם. סליחה, נראה לי שהיא אמרה שלום. או, מה זה? במכונית עברודה. מי זה? ילדה חדשה? שלום, אנחנו בבית הספר. הגיע הזמן לשים את השטיח ורוד בשבילה. מספיבי יכולה לצאת. או, סוף סוף. שלום לכולם. אנחנו עכשיו נהיה תלמידים. אני מקווה שיש כאן ילדים עשירים. וואו, זה נראית נהדר. אוקיי, הכל נקי, מספיבי בבניין. קדימה, הולכים לשיעורים. וגם אנחנו יכולים לדעת מי זאת מספיבי. בבקשה, תכנסי ידידה שלי. בבקשה, אתה יכול לפתוח את הכספת שלי, זה קשה מדי. וואו, כל כך יפה כאן. וגם אני צריכה, מה אני צריכה? אה, נכון. הנה התרמיל קטן שלי בשביל הלימודים. אני צריכה לשים לתוכו את המרברת הזה. נהדר. וואי, זה כל כך כבד, אני לא רואה כלום. אופס, לא, מה זה? קיר. או, זה לא קיר. אה, מי זאת? שלום, שלום. אה, היא אמרה לי שלום. וואי, אני צריכה לשים הכל לתוך הכספת. כל כך מגניב כשיש לך בן אדם שלוקח את כל הסרטונים שלך. אוי, הנה ההוגיה שאני אוהבת. קיבלתי את זה מאמא לפני שנה, זה כל כך טעים. וואי, הכספת שלי כל כך משממת, צריך להביא משהו, אבל מה? אה, נכון, יש לי רעיון אחד. אני יכולה לשים לכאן את הבד הזה וכמה דברים שאני אוהבת. אני שמה הכל על הקירה שלי, זה כל כך חמוד. וואי, אני כל כך אוהבת את זה. יש כאן כל מה שאני אוהבת. יפה. וואו! אופס, מה זה? אני צריכה ללכת לתוך השיעורים. או שמורל יכול לקרוא לאמא שלי. חבר'ה, בבקשה, תכירו, יש כאן את המבחן חדש במתמטיקה. הנה, הנה, בשבילם דפים. טוב שאני עבדתי קשה בבית. אני צריכה לכתוב את המספר. הנה, זה נשבר. אה, יש לי עוד אחד. נראה לי שזה בתרמיל שלי. לא, אבל יש לי ממתגים. אה, יפה, יש לי רעיון. אני יכולה לשים את כל הממתגים שלי לתוך הדבר הזה. אני אוסיף
קצת מים, ואז אני אקבל את הצבעים שאפשר לאכול, ואז אני יכולה לפתור את המבחן במתמטיקה. אז אני אקבל 5 נקודות. או, אצלי כל כך קשה הכל, אני לא למדתי מתמטיקה, אבל אני יכולה לתת את המבחן שלי לתוך הילדה הכי חכמה בכיתה, ואז אני יכולה לבקש ממנה. נו, בבקשה, את יכולה לפתור, נו, באמת, נו, בבקשה. או, באמת, נו, בסדר, אני אחשוב. קחי. או, מה זה, מה זה כאן? את מוכנה? או, זהו, נגמר המבחן. גם לי יש זמן כדי לקרוא קצת. מעניין, איזה תוצאה אני מקבלת? הנה, הוא בדק הכל. יפה, אצלי הכל נהדר, 5. ומה אני מקבלת? ואצלי הכל לא נכון? יש לי 2? נו, באמת, חכמה, היא צריכה לעשות הכל בצורה נהדרת. הנה, עשיתי כמו שרציתי. או, סוף סוף, הפסקה. אפשר לנשנש קצת? קים, סליחה, את יכולה לקחת את הספרים שלי, תודה רבה. ועכשיו אני יכולה לאכול. או, סוף סוף, ארוחת הצהריים. איך, מה זה, דג? לא, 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 אני לא רוצה דג. בבקשה, תני לי משהו אחר. אני מקווה שאני לא ירויבה היום. מה זה? או, יפה, יש כאן פיצה, פיצה אני אוהבת. מה יש לך? או, אצלי הכל מאימא, היא תמיד שמה את הפתקים יפים. או, זה כל כך מעורר תיאבון. יש כאן סנדוויץ' חתול, סנדוויץ' חתול ופתקים, ואצלי הורים תמיד עובדים. ג'יין, יש לי רעיון. אנחנו יכולים להחליף את הארוחות צהריים שלנו. וואו, זה כל כך טעים, פיצה נהדרת. או, המקום הזה אמור להיות עם מסיבה קזימה, ג'יין. בוא נעשה ביחד את המסיבה. אוי, יש כאן מסיבה שאני אוהב. או, לא, שמלה שלי חדשה נרסה. מה, למה אתם צוחקים? אני פשוט שמתי את הקוקטייל על השמלה. סיוט, בושה, אני עוזבת. עכשיו אף אחד לא רוצה להיות חבר שלי. או, הכל בסדר איתך. נו, באמת, אין לך מצב רוח. פיבי, אולי את יכולה לקחת את הסוויטר שלי? חי, הנה, יש לך שמלה מגניבה. עכשיו, בוא נעשה כיף ביחד. אני חזרתי, ויש לי שמלה חדשה. מה אתם חושבים על זה? תודה רבה, חברה. עכשיו נעשה ריקוד.